שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור שעבר הכרנו מה זה מערכת משוואות לינארית. היום נראה איך נראה פתרון של מערכת משוואות כזו. בואו נתחיל. הנה ההגדרה של הפתרון. A מטריצה מסדר M על N, פתרון למערכת משוואות לינארית AX שווה B, מרגע זה ואילך תמיד נסמן מערכת משוואות לינארית AX שווה ל-B. אז פתרון למערכת משוואות כזה הוא וקטור עמודה, זוכרים? מטריצת עמודה, אנחנו קוראים לה וקטור עמודה. ווקטור עמודה ב-FN על אחד, המקיים A, V שווה B. מאוד מאוד ברור. אם אני לוקחת V שהוא יהיה פתרון, זה אומר שכשאני אכתוב את V במקום X הנעלמים שלי, אני אקבל את B. ככה נראה פתרון למשוואה. המספרים ששמים במקום האיקסים ונותן לי את הפתרון B. אבל צריך לזכור שפתרון אצלנו הוא עמודה. למה? כי הנעלמים שלי נמצאים בתוך עמודה, ולכן הפתרון חייב להיות עמודה. בואו נראה דוגמאות. הנה יש לי פה מערכת משוואות ממש ממש פשוטה, לינארית. יש לי שני נעל... שתי משוואות, שני נעלמים, x ו-y. כל מה שאנחנו עושים עם הנעלמים זה לכפול במספרים ולחבר. ולכן זו מערכת משוואות לינארית. היא כבר מסודרת, אנחנו לא נזכיר את זה כי תמיד המשוואות שלנו יהיו מסודרות. כל הנעלמים בצד אחד, החופשיים בצד שני, כל הנעלמים מופיעים באותו סדר, אנחנו יכולים לנסות לפתור. במקרה הזה הפתרון ממש פשוט. כבר כתבו לי ש-y שווה ל-2. אם אני אציב אותו למעלה, אה, קודם כל אני מזכירה לכם שתי משוואות שני נעלמים, ואם y שווה ל-2 ואנחנו מציבים את זה פה למעלה, אוטומטית נקבל ש-x שווה ל-3. זהו, פתרנו. איך נכתוב את הפתרון? x שווה 3, y שווה 2, זהו, ממש לא. אולי אנחנו פשוט נצבע בטושים זוהרים. ממש לא. רק דרך אחת לכתוב פתרון של מערכת משוואות, בצורת וקטור עמודה. v שווה 3, 2. בואו נראה דוגמה נוספת. הנה עוד מערכת. הפעם יש לי שתי משוואות עם שלושה נעלמים x, y וz. אנחנו עוד לא למדנו לפתור, לכן אנחנו ננחש פתרון. מאוד קל לראות ש-x שווה 1, y שווה 1, z שווה 2 הוא פתרון. למה? אני רואה ש-x ועוד y צריכים להיות שווים ל-2, בחרתי 1 ו-1, אז אם x ועוד y שווה ל-2 ואני רוצה להגיע ל-0, אין ברירה. z חייב להיות 2. זהו. רגע, אבל אני יכולה מאוד בקלות למצוא עוד פתרון. אני אקח את x להיות 5 ו-y להיות מינוס 3, גם סכומם 2, נציב למעלה, שוב פעם z שווה ל-2, ומצאתי עוד פתרון. נכון? יש לנו עוד פתרון. איך נרשום את הפתרונות האלה? מאוד פשוט. וקטורי עמודה. x הוא 1, y הוא 1, z הוא 2. x הוא 5, y מינוס 3, z הוא 2. אם יש עוד פתרונות, בהחלט, למעשה, כל זוג x ו-y שסכומם יהיה שווה ל-2, נוכל להציב למעלה ולקבל ש-z שווה גם הוא ל-2. ולכן יש לי בעצם הרבה מאוד פתרונות. מי הם כולם? איך רושמים את כולם? איך מוצאים את כולם? סבלנות. בינתיים זה רק כמה דוגמאות של פתרונות ואיך כותבים אותם. בואו נכתוב את זה בכתיב מטריצות. את הדוגמה השנייה. הנה המשוואות שלי, בכתיב מטריצות זה ייראה x ועוד y מינוס z, 1, 1, מינוס 1, x ועוד y ועוד 0, z, 1, 1, 0, זה a כפול x קו, ה-x קו שלנו הוא בעצם וקטור הנעלמים x, y, z, שווה 0, 2, 0, 2. מי הוא וקטור הנעלמים? בואו נסתכל עליו בנפרד, הנה. x גג שווה ל-x, y, z. עכשיו אתם רואים למה יש לי גג מעל x. הנה x כאן והנה x כאן. זה לא אותו x. אז כדי שנבחין ביניהם, אנחנו שמים למעלה קו. ואם לא היינו שמים קו, איך היינו יודעים? מתוך ההקשר. a x שווה ל-b. לוקחים מטריצה, כופלים ב-x שהוא וקטור עמודה, ומקבלים את וקטור העמודה שזה b. מהם ויקטורי הפתרונות שראינו? 1, 1, 2, 5 מינוס 3, 2. איך כל זה בא לידי ביטוי ביחד? בבקשה. אם אני אקח את A ואני אכפול ב-1, 1, 2, אני אקבל את 0, 2. שימו לב, במקום ה-X שלי שמתי את V, אז A, V1 נותן 0, 2. רגע, אבל גם v2 הוא פתרון, נכון? אז גם a2, כלומר, אם אני אקח את המטריצה A ואני אכפול, במקום ב 1 1, 2, אני אכפול ב-5 מינוס 3, 2, גם אז אני אקבל 0, 2. ואם היו לי עוד כמה פתרונות שמצאתי, כל פתרון שאני מוצאת, לוקחים את a, כופלים בפתרון, מקבלים את העמודה b המתאימה. זו הכוונה בפתרון, ופתרון חייב להיות וקטור עמודה. זה נקרא פתרון אחד. זהו להפעם. בשיעור הבא נראה כמה דוגמאות של מערכות משוואות. משהו שאנחנו מכירים ויודעים איך עושים את זה. תודה רבה לכם.